שלום, אני עמית מגן, מרצה להפקה וסאונד ב-BPM, המכללה של תעשיית המוזיקה. בסקשן הזה אנחנו נדבר על הקלטת גיטרה בס. גיטרה בס היא גיטרה שבעצם מספקת לי את התדרים הנמוכים בפרויקט. יש לה חשיבות מאוד עצומה בכך שהפרויקט שלי יעמוד על רגליו כראוי. תדרים נמוכים, או אותם בסים שאנחנו מדברים עליהם, הם סוג של היסודות של המבנה של השיר שלי. כל אוזן של כל מאזין ממוצע, אם הוא חש שמשהו לא בסדר בתדרים הללו, מבחינתו משהו לא בסדר בשיר. לכן כדאי שנשקיע בהקלטה של גיטרה בס כמה שיותר. גיטרה בס אני בדרך כלל מעדיף להקליט בצורה האיכותית ככל שניתן, ועל ידי שימוש באיזושהי קופסה שמתאמת את ההתנגדויות של יציאת הסאונד החשמלי מהגיטרה. מה הסינית שכרגע אמרתי? בואו נפשט את זה במילים. גיטרת הבאס לא מוציאה אותה עוצמה הרצויה של הסאונד מבחינת עוצמה שאני מעוניין בה, בכדי לחבר אותה למערכת להקלטה. אני צריך איזושהי קופסה שתתאם את העוצמות בצורה נכונה בכל מיני תהליכים חשמליים, ופה אנחנו משתמשים בקופסה שקוראים לה DI, שזה קיצור של Direct Injection Box. את הגיטר אני מחבר לקופסה הזאת, ואת היציאה מהקופסה אני מחבר לתוך מקדם מגברים, pre-amplifier, שנותן לי את האפשרות בעצם להעצים את העוצמה לעוצמה הרצויה להקלטה. כמובן ששימוש במגבר של גיטרה בס ראוי ורצוי, במידה ויש לנו מגבר שמצדיק את ההקלטה של אותו מגבר, ואנחנו נדבר על סקשן של הקלטות מגברים בסרטון מאוחר יותר. וכמובן תוך כדי הקלטה אני יכול לפצל את הסאונד גם להקלטה ב-DI, אך גם להוציא אותו תוך כדי להקלטה במגבר במידה ואני אהיה מעוניין. בהקלטה שאנחנו נעשה היום אנחנו נתמקד אך ורק בצורה הביתית יותר להקלטה של גיטרה בס ושימוש אך ורק ב-DI. חשוב לציין שבכרטיסי קול מודרניים של ימינו יש אפילו DI, מעין DI מובנה בתוך הכרטיס קול, כניסה שאנחנו קוראים לה High-Z או כניסת אינסטרומנט, בהחלט תעשה את העבודה ונוכל להתחבר אליה ישירות עם הכלי נגינה. אם ננסה להתחבר ספציפית לכניסת ליין, שאינה מתאימה מבחינת ההתנגדויות החשמליות, הסאונד פשוט יישמע קצת חולה, קצת פרווה, קצת לא כל כך נעים, ונתקשה להגיע לתוצאות הרצויות. אז בואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות עם פרויקט קטן שיש לנו פה מוכן. במקרה הזה, כמו בכל מקרה אחר, הנגן הוא הדבר החשוב ביותר בהקלטה, במקרה הזה הנגן הוא סביר. נראה אם נצליח להוציא איזושהי תוצאה. קודם כל נשמע שיש לנו סאונד. אוקיי, אנחנו מרוצים. בוא נראה לאן זה יוביל. אני מחמש להקלטה את הערוץ, ומקווה לטוב ביותר. ועכשיו, אחרי שהקלטתי, אני יכול לשמוע האם אני מרוצה מהתוצאה או לא, על ידי בידוד של ההזנה רק לערוץ המוקלט. טיפ קטן, אם הבאס והטופים יושבים ביחד כיחידה אחת, הכיוון הוא טוב. שיהיה בהצלחה.